האם פיתוח ישראלי מאיים להתחרות במערכת הסקייפ הפופולרית? כתבנו לענייני כלכלה, יאיר ויינרב, בדק את התוכנה החדשה שמבטיחה לכם שיחות חינם מהמחשב לכל יעד, גם לטלפונים סלולריים. הנה. החזון של תקשורת חינם בין בני אדם הלך והתפתח בשנים האחרונות, ובמקרים רבים פרץ מסגרות ואכן אפשר לאנשים לשוחח חופשי, אם בצ'אט, אם בתוכנות רשת כמו סקייפ או ג'אג'ה, וכל זאת כמובן באמצעות מחשב וחיבור לאינטרנט בלבד. תן לי מספר ובוא נחייב. 052. חברת ספיקו, סטארט-אפ ישראלית, מבקשת לקחת את החזון הזה עוד צעד אחד או שניים קדימה, ומבטיחה לכם שיחות חינם מהמחשב שלכם לכל יעד בעולם, טלפון קווי או נייד, מה שמתחשק לכם, ולא, אין צורך בכרטיס אשראי או כל אמצעי תשלום אחר. הלו? שלום לך. אהלן. אז לרבים מאוד וגם לנו כמובן זה נשמע טוב מדי כדי להיות אמיתי, וחיפשנו את הקאץ'. אין קאץ'. זה הדבר המפתיע. השירות הוא חינמי, אין צורך באמצעי תשלום, לא כרטיסי אשראי. ברגע שאתה מתחבר לספיקו, מאותו רגע יש לך מספר המקומי בישראל, אתה יכול לקבל שיחות, לנהל שיחות, הכל בחינם. אין לנו דרך ואין לנו כוונה לגבות כסף, לא היום ולא מחר. ברגע שנרשמתם למערכת אתם מקבלים 30 דקות שיחה מהמחשב כמובן לכל יעד שתרצו. מי בעצם משלם עכשיו על השיחה הזאת בינינו? השיחה הזאת היא שיחה חינמית לחלוטין, אף אחד לא משלם עבור השיחה הזאת, לא הצרכן, לא משלם על זה, אין כל תשלום שמתבצע כרגע. טלפנתם לחברים ואופס, נגמר הזמן, מה עושים? התיאבון לדבר הרי גדל, בטח כשזה בחינם. כל דקה שנכנסת אליך לתוך המערכת, יש לך את היכולת להתקשר דקה החוצה. כל דקה שהכנסת על ידי חבר שנכנס לתוך המערכת, אתה מקבל עוד דקות אליך לתוך המערכת. אז כמו בשביל כבוד, כך גם בשביל דקות צריך לעבוד. תחברו לרשת הזאת כמה שיותר חברים ותדאגו שיתלפנו עליכם כמובן, ולא תתנתק השיחה. רובי? אז ממה מתפרנסת חברת ספיקו? מדובר אמנם בחבורה של צעירים עם חזון, אבל עם זה לא הולכים הרי למכולת. מפרסום ומחלוקת רווחים על השיחות הנכנסות. עושים שיתוף פעולה עם ספקי תקשורת. רגע, זה אומר שאם אני מתקשר למערכת של ספיקו, השיחה תהיה יקרה? לא, המחיר השיחה לספיקו הוא מחיר שיחה רגילה לחלוטין. 30,000 גולשים כבר מחוברים למערכת הזאת שמבקשת להיות הדבר הגדול הבא ולעשות מהפכה בעולם התקשורת. רשת חברתית של אנשים שאוהבים לדבר, אבל יותר מזה, לא אוהבים לשלם. מי אוהב?